איזה כיף איתכם. אתם פשוט מקסימנים. ואולי אין לי מיליון חברים, אבל יש לי מעט ששווים כמו מיליון. מהילדות מלווים אותי, כשכולם נעלמו הם נשארו כאן איתי. יש את האוש על ביתם שכולם עצוב, התבגרנו יחד, צוחק על כולם. כולנו 3 ילדים. יש את זה שכל פעם מתאר, כמו ברכבת יוצאות אנחנו לבנות את חלומותינו. רק תתפללי על זה וזה יבוא. הקדוש ברוך הוא מעמיד אותי עכשיו בניסיון, חתיכת ניסיון. אני לא יודעת איך הוא אוהב ואיך הוא חושב שאני אצליח, אבל אני מקבלת את הניסיון הזה. אני מקבלת אותו. בכאב עצום אני מקבלת את הניסיון הזה. אני חייבת לעמוד פה בשביל החיים שלי, בשביל הילדים ובשביל עם ישראל. חברים יקרים, אנחנו נמצאים פה בבית של צבי מרנץ. צבי נפל בערב יום הכיפורים בצפון רצועת עזה. אנחנו נמצאים פה היום כדי לבקש את עזרתכם. המשפחה של צבי צריכה עכשיו את כולם. אנחנו צריכים עזרה של כל עם ישראל. אני אוהב אתכם מלא.